איזה יפה. ממש מיוחד. אבא, רציתי להראות לכל הילדים. מה להראות לכל הילדים? היה לכם וידאו את גם. התמונה. את הסרט של הוידאו? כן. אבל תבואי כמה ותנו לי נשיקה. תנו לי גם נשיקה. תנו לי נשיקה. לילה טוב. תגידי לילה טוב. ערב שבת, אכלנו לובסטר ושרימפס. למה ערב שבת? למה לא מוצאי שבת? מוצאי שבת, נכון. כולם עייפים או חרוצים? הנה השף. תודה לשף על האוכל המצוין. היום לא, ממש לא דבר. גילי, איפה את גרה? לא, איפה את גרה היום? היום אני גרה בקרון. באיזה רחוב? כן, שטרן, נכון. שטרן. ואיפה סבא וסבתא דבורה ומשה גרים? קרן. לא, איפה סבתא וסבא גרים? מונסון. במונוסון. וסבא ג'ודי, סבתא ג'ודי וסבא סני? תדת. ברמת? זה במגן. כן. בנווה מגן. לא, שוב, זה כתוב לך. גילי, תראי חווה סוחב אותך בסרט בסן פרנסיסקו. כמו חבילה קטנה. גילי, תראי. מה, את התחלפנת? מה קרה לך? אוהדי, איך הילדים מחר יבואו? אולי תשאיר לי? אבל יש לך זמן להסריק אותך. עוגה, עוגה, זה חוק זה, עוגה. זה חוק יוניון. במעגל נחו. אוהדי, נסתובב כל היום. עד אשר נמצא תראה לנו את המלון שם. דדי, אין לי יותר. אברהם, אל תלך כי הזאב ידרוך אותך. I love you. אוהדי תשיר. עם הקבוצה שבאנו אז. אוהדי תשיר לי. שכחתי מזה. מה? הנה ליאון וגוסטה. I love you. Love me. We're happy. לא זוכר איך קוראים לה בחיי. יעל, זאת יעל. טוב, שנייה, לא זוכר איך קוראים לה. נסיים את הערב, נתחיל את השבוע החדש. נתק מגע. נמתק לגמרי מגע, ולא יודע. זאתי גוסטה. זהו, תמיד אחורה. יואו. Remember the brush? Brush his hair, Gilly, brush his hair. איזה יופי. תקחי גם את השיער האחורנית. תעשי לו פה רעמה. פסח 1994. בוא שב אוהדי, גילי את השעון. לך ולבובה. לוקח עוד משהו. שימו לו את הרולרים, את הרולים. הנה רולר. נשים לו אחד. איך שמים את זה גילי? מורידים את הכחול. כן. גילי תראי, יש עוד רולר אחד? לכו תשבו ותעשי לו מספרה. הנה אוהדי, קח ביד, מראה. הנה אל תוריד. הופה, בוא שב. הנה תראה, ככה, גילי אל תקלקלי שנייה אחת. אבל אם אני צריכה לעשות לו ככה. רגע, הנה תסתכל עכשיו ככה. כאן, תראה? רגע, תראה, איפה המראה? קח את היד. תסתכל. תדליקי את האובן. אתה רוצה גם קוקייה? גילי תסדר לך.